נכבדה, אני שמחה לארח היום את אריאל קארו. אריאל קארו הוא סמנכ"ל השיווק והפיתוח העסקי של רפאל. לפני כן הוא הקים את מנהלת מודיעין וסייבר ברפאל ועמד בראשה במשך 6 שנים, ובעל רקורד עשיר מהצבא, רובו בתחום המודיעין. בתפקיד האחרון שימש כקצין מודיעין ראשי. אז אריאל, ברוך הבא למפגש התעשייה של BDO. ולמעשה אנחנו נרצה קצת לשמוע ממך על ההתמודדות של התעשיות הביטחוניות עם משבר הקורונה, ובכלל עם האתגרים שניצבים בפנינו, וכמי שמלווה הרבה את התעשיות הביטחוניות וגם את רפאל עצמה, אנחנו יודעים שגם בימי שגרה עשיית עסקים בתחום הכל כך מורכב הזה והפוליטי הזה היא לא עניין של מה בכך, ובכל זאת איך אתם מתמודדים עם זה בימים אלה כשהקורונה מוסיפה את המורכבות שלה. תודה דס על שהזמנתם אותי, ואני שמח להיות אורח בכנס המכובד הזה. רפאל היא חברה שחרתה על דגלה שילוב די נדיר של מתן פתרונות ייחודיים לביטחונה של מדינת ישראל, ובמקביל ומשולב עם כך להיות חברה צומחת ורווחית בעלת נוכחות בינלאומית משמעותית. הקורונה מחדדת בעולם מתחים קיימים ומורכבויות שהיו עוד קודם לכן, כפי שציינת גם קודם לכן, הסביבה היא תחרותית מאוד, ואנחנו מתחרים מול ענקים עולמיים, שגם עוד קודם לכן, גם חלקם פעלו תחת חסות ממשלתית, כולל סיוע נרחב שממשלות מעניקות. התעשיות הביטחוניות בכלל ורפאל בפרט, פיתחו לעצמם יכולות ייחודיות ומבדלים, שמאפשרות לנו להתחרות בתוך השוק השוצף הזה. רפאל, מטבע הדברים, מבליטה כמה תכונות מיוחדות. בראש ובראשונה, מובילות טכנולוגית. רפאל נבחרה על ידי מגזין הפורבס לפני מספר חודשים, כאחת שתי מערכות של רפאל נבחרו כ-2 מתוך 12 המערכות המובילות בעולם בעשרות קודם לכם. גם מערכת הטרופי שלנו, מעיל רוח, וגם כיפת ברזל, איירון דום, שאני חושב שמגלמות את מיטב החדשנות הטכנולוגית. ובעולם התרבותי הזה יש חשיבות גדולה מאוד למבגלים. הקורונה קצת הרווה את סדרי העדיפויות העולמיים, ואיתם אנחנו מתמודדים כאשר הנקודת איזון היא לרוב בין קושי תקציבי של חלק מהמדינות, שנובע גם בגלל עידה בהכנסות הלאומיות כתוצאה מהאטה כלכלית, וגם צורך להקצות כספים למרחבים, בעיקר של גם הרפואי הישיר וגם טיפול ורווחה באוכלוסייה. ולצד זאת התגברות איום עולמי. בנקודת האיזון הזו, שם נמצאים התקציבים, ושם גוברת התחרות עוד יותר, וכחברות הביטחוניות הישראליות שמעבוד רכיב מאוד משמעותי בייצוא של המדינה, אנחנו רוצים להמשיך ולעבוד רכיב משמעותי, ולהמשיך ולהיות חברות סופות. בכל זאת, אתה כסמנכ"ל השיווק, מתמודד גם עם הצורך להמשיך ולתפקד במערכת גם בימים מורכבים כאלה. איך נערכתם? איך בעצם נערכים לשיווק בינלאומי כשאין תערוכות ואין יכולת לנסוע ואין מפגשים אישיים, ואנחנו יודעים כמה הדברים האלה הם כל כך משמעותיים בעבודה היומיומית בתעשייה הזאת? ברפאל אנחנו מתחילת משבר הקורונה עוד בפברואר שעבר, פיתחנו שני ערוצי פעולה. אחד קראנו לזה רציפות תפקודית, והשני רציפות עסקית, שכמובן משפיעות זו על זו. הרציפות התפקודית היא בראש ובראשונה ליצירת התנאים שיאפשרו לנו להמשיך בהיקפי הפיתוח, בהיקפי הייצור ובהספקה של המערכות שלנו ללקוחות, תוך הקפדה על עמידה באיכות הגבוהה
ולצד זאת גם הקפדה על לוחות הזמנים. כיצד אתה עושה את זה? תוך מניעת הדבקה, תוך יצירת תנאים מתאימים, והתאמה של תנאי פיתוח לסביבה חדשה, כולל מורכבויות של הוצאה של אנשים שיכלו גם לפתח מהבית, לאור חלק מהמגבלות והתנועה. צריך לזכור שבחלק מהדברים אנחנו, מטבע הדברים ברפאל עוסקים בדברים הרגישים ביותר אולי במדינה, ודברים מסווגים, וכך, וטוב שכך, ולפיכך מצאנו שיטות ייחודיות ליכולת היברידית של עבודה משולבת של חלק מהאנשים מהבית, ורוב האנשים בפיתוח ובייצור בין כותלי רפאל, תוך שמירה, והקדמנו אולי בצד את התו הסגול תמיד בכמה צד. אבל מראשית הדרך שרציפות תפקודית היא דבר חשוב, אבל לא יכול לעמוד רק בפני עצמו, ויצרנו את הרציפות העסקית, שנבע משני דברים. אחד, העולם נסגר. העולם, מגבלות התנועה אינן מאפיינות רק את מדינת ישראל. בימים אלה אפילו אנחנו מצבנו הרבה יותר טוב יחסית לעולם, וכחברה שעובדת בעשרות מדינות בו זמנית, היינו צריכים להתאים את עצמנו גם לרגולציה ולמגבלות בכל אחת מהמדינות, גם לשינויים עמוקים בקווי התעופה, יש שם קושי אמיתי להגיע בין מדינה. אנחנו לפני מספר חודשים שלחנו צוות שהגיע, היה צריך להיפגש בקפריסין, אז שלחנו אותם דרך לונדון, והם חזרו דרך פרנקפורט, כי ככה אפשר היה לעשות. ולצד זאת פיתחנו וחיזקנו כלים קיימים. המגמה שגם קודם ככה נגעתי בה בימת, חשוב להדגיש אותה, שכלל המדינות גם מדגישות כתוצאה מהמשבר הכלכלי והרצון לצאת מהמשבר הכלכלי, את אותה מגמה של לוקליזציה, job creation, החשיבות לשתף את התעשייה הביטחונית המקומית, ולא רק תעשייה ביטחונית, גם קבלני משנה רבים בתהליכי הייצור. אנחנו נערכנו לכך כבר לפני מספר שנים, ופיתחנו יכולות שמאפשרות שילוב, העברת ידע, העברת יכולת ייצור, וייצור משולב והכללה משולבת, ובעצם העצנו חלק מהמהלכים האלה בשנה האחרונה. יש לנו יתרון תחרותי מול חלק מהמתחרות שלנו, ודאי מתחרות מהעולם, שלא כולם הכינו את עצמם לנושא הזה. הנושא השני, הגברנו את היכולת גם השיווקית על בסיס שותפים עסקיים ושותפים תעשייתיים במדינות השונות, תוך כדי יכולת להם גיבוי באמצעיות העולם הדיגיטלי והווירטואלי, ולעשות מענה היברידי, כך שיש נציג בשטח שמלווה במעטפת רחבה שנמצאת בארץ. הרחבנו מאוד את יכולות ההדגמה ויכולת ההמחשה הווירטואליות שלנו. דוגמה מאוד בולטת, הקמנו מרכז מבקרים וירטואליים, שבו יש יכולת לעשות ממש ביקור ברפאל, הדברים החשובים לנו, באופן וירטואלי. חיזקנו את הנוכחות שלנו בתערוכות, כולל בתערוכות וירטואליות, ובתערוכת יורו סטורי האחרונה אפילו זכינו לאות הערכה מיוחד ממארגני התערוכה, על דרך יצירתית שבה הצגנו איך אנחנו מביאים את כל המוצרים ולהתראות בשנה הבאה בעולם במרכאות האמיתי. וסיגלנו יכולות איך אתה יוצר מגע עם לקוח חדש, דרך פעם שונה, באזור, כמובן מטבע הדברים, חברות ביטחוניות עסקות בדברים מאוד רגישים, דברים מסווגים, איך אתה יוצר את המגע הזה כשאתה לא יכול להגיע אליו באופן אישי. במידה רבה. קצת בזה, כי בעצם התיאור שלך ברשת, אותה יצירתיות שאתם עוסקים בו בפיתוח, הצלחתם להביא אותה יפה מאוד גם לאזורים אחרים. איך באמת מגיעים ללקוחות חדשים? איך נניח שעם קשרים שכבר קיימים, אפשר להבין שזה קל יותר, אבל באמת יצירה של לקוחות חדשים, הזדמנויות חדשות, איך מנהלים את זה? לאורך השנים, רוב הפיתוחים של רפאל, לא יודעים רובם, או לפחות חלקם, הגיעו על רקע שהגעה של כלל הגורמים בעולם לאיזשהו
בעיה בלתי פתירה. ומול הבעיה הבלתי פתירה הזו מצאנו פתרונות טכנולוגיים שחלקם מומחים באו ואמרו שמעבר לחוקי הפיזיקה. אז רפאל היא חברה שמנסה להוכיח שהיא אוהבת להיות תמיד מעבר לחוקי הפיזיקה, אבל בכך חברה שהיא חברה גדולה בממדים ישראלים, אבל אנחנו בעולם מתמודדים מול ענקים גדולים מאיתנו, היתרון שלנו הוא להביא פתרונות מחוץ לקופסה. והפתרונות האלה, כפי שאמרת, אינם, הם צמחו בתוך עולם של תרבות, שצמחה מתוך תרבות של חדשנות הנדסית, אבל בשנים האחרונות אנחנו מרחיבים אותה יותר ויותר לתחומים אחרים, שמאפשרים לנו גם התייעלות, מאפשרים לנו גם לייצר באופן יותר רובסטי, וכמובן, לתחום שאני אחראי עליו, מאפשרים לנו לפתח שיטות, מתודולוגיות וכלים שיווקיים שמתאימים את עצמם למצב. וכמו שאמר דרווין כבר, שלאו דווקא החזק שורד, אלא זה שיודע להסתגל הכי מהר. ואנחנו, כפי שאמרתי, כבר בפברואר שעבר, הקמנו את המנגנון הזה, שמובל על ידי מנכ״ל רפאל, ואני מוביל את עבודת המטה שלו, וחובק את ארגון, ומאתרת את כלל הנקודות תורפה האפשריות, קוראת קדימה כמה צעדים, ומכינת עצמנו, כפי שאנחנו עובדים בעולם הטכנולוגי, באותה יצירתיות ובאותה חדוות יצירה, גם בעולם השיווקי. חייבת להגיד שזה זה באמת מאוד מרשים, זה לא מובן מאליו ארגון כזה גדול, גם להצליח לעשות השינויים האלה בטווחים כל כך קצרים. אני מניחה שזה גם יכין אתכם להמשך, כי האתגרים האלה של הלוקליזציה שדיברת עליהם, של התקציבים, הם לא נגמרים, גם אם הקורונה תיגמר, הם לא נגמרים, הם רק יהיו, רק יחריפו בעצם, ויחריפו את התחרות ואת הקושי של חברה ישראלית בהתמודדות בעולם הגדול. בהחלט. כן, שאלה. אנחנו אולי... פתחנו... כן, סליחה. אנחנו פתחנו באמת את ה... כשקמנו את המנגנון הזה, קראנו לו היום שאחרי. אבל אני חושב שכבר במרץ השתקד, כבר הבנו שזה לא היום שאחרי. זה... וקראנו לזה חזרה לשגרה אחרת. הבנה שאנחנו, השפעות הקורונה כנראה יהיו יותר מרחיבות מעצם הנקודה עצמה. ואז קיבלנו שתי החלטות, שלכאורה מאוד פשטניות, אבל הן תומנות בכוון הרבה. האחד, שבואו נבין איך לוקחים את המשבר האפשרי להזדמנות. ואיפה אנחנו מתחדשים ויוצרים לעצמנו שוב כלים חדשים, יאפשרו לנו להתווסף כיתרונות נוספים בסל התחרותי שלנו, ושהם יהיו ארוכי טווח. ואתה צריך להשקיע פה מחשבה רבה, כי חלק מהדברים זה לא אמירות. וצריך to put your money behind your words. לשים פה גאות בדברים האלה ולפתח אותם, ובחלק הדברים גם לצאת מאזורי נוחות, שככה עבדנו שנים. אבל זו הייתה הזדמנות גדולה מאוד לייצר סיעור מוחות ברמת ההנהלה ולשתף גורמים רבים בחברה. והרעיונות היצירתיים חלקם כמובן, כמו תמיד, צפו דווקא מלמטה. היכולת לאגוד אותם לתוכנית סדורה ולממש אותה. ומצאתי הרבה מאוד התלהבות אצל האנשים, כי זה גם חלק מההתחדשות. זהו, אפרופו מלמטה, אולי רק במשפט אחרון, באמת אחת הבעיות הכי גדולות היום של ארגונים היא התחרות על כוח אדם איכותי. אם אתה יכול להגיד ככה וכמה משפטי סיום, איך בכל זאת אתם מצליחים למשוך את האנשים הטובים האלה לרפאל, כולם רוצים ללכת לסטארט-אפים, להייטק. כן, בהחלט. ראשית, יש לנו נישה מאוד ייחודית, נישה גדולה, אני אומר נישה, אבל בכלל השוק. אין הרבה מקומות שבהם אתה חש בצורה יומיומית וברורה כל כך את תחושת התרומה לביטחון המדינה. ולפעמים נדמה לנו שהדברים האלה נעלמו עם ערכים מיושנים, התשובה היא, אני חושב שהחברה אצלנו, אנחנו מרגישים את זה בחיי היום-יום, ביכולת לספק פתרונות, אבל לצד זאת, גם לדעת, לגעת בעולם הגדול, ולהיות חברה עסקית לכל דבר. רפאל היא החברה הממשלתית היחידה
שהיא רווחית מיום הקמתה, ובכל שנה, בגאווה רבה, אנחנו גם מעבירים דיבידנד למדינה, כך שמעבר לתרומה הביטחונית, אני חושב שאנחנו חברה כלכלית משמעותית. ורוב פעילותנו בצפון המדינה, רפאלי, המעסיק הגדול ביותר בצפון מדינת ישראל, אני חושב שהשפיע רבות הנושא של יכולות טכנולוגית גדולה ושל אוכלוסייה מאוד איכותית שחיה בצפון, אבל לצד זאת, בשנים האחרונות הרחבנו את הפעילות שלנו, גם לתל אביב, וגם לבאר שבע, וגם לירושלים, במקומות שבהם אנחנו גם בעולם שיוצרים פה משולש גם עם האקדמיה הישראלית, כך שאת החדשנות אנחנו מביאים, מחברים בין העולם העסקי, העולם הביטחוני, העולם האקדמי, והשילוב של כל הדברים האלה יוצר את סביבה שעובדה שהיא אטרקטיבית. אנחנו בתחרות מתמדת כל הזמן, אבל זה מחדד אותנו כמנהלים להבין שזה לא מובן מאליו, ואנחנו משקיעים הרבה מאוד באמצעות מנגנון משאבי אנוש, בעיניי מאוד ייחודי, גם באיתור וגיוס, גם בשימור כוח האדם, וגם, למרות שאנחנו בחברה גדולה, לייצר את האווירה המשפחתית, אתגר לא פשוט, אבל מוכיח את עצמו. יפה. אריאל, הרבה מאוד תודה על זה שהצטרפת לכנס שלנו, לכנס התעשייה. אני חושבת שזה היה מרתק וקצת הצצה קטנה לעולם התעשיות הביטחוניות, אז תודה רבה. ואני מתכבדת להזמין עכשיו את אבי לוי, שותפי לרעיון עם זאב קירשנבאום, בעלים של חברת ACS Motion Control. תודה.